בפרשת תזריע כתוב מתחילת הפרשה, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר וטמאה שבעת ימים, כי מן עידת דבותה תטמאו ביום השמיני, אמול בשר עולתו. ובהמשך, ממשיך בענייני הטומאה והטהרה והקורבן של האישה שילדה זכר או נקבה. עכשיו פה באמצע יש את הפסוק על ברית המילה, שזה וביום השמיני אמול בשר עולתו, שזה פסוק מאוד אגבי, ורציתי לקרוא משהו שאומר על זה רבי אליהו בן עמוזג בספר הנקרא מסורת, שהוא אומר שאיפה החומש מצווה על המילה. הרי אנו לומדים על המילה בסיפור של אברהם אבינו, ששם אברהם אבינו תשובה, אבל שם אין ציווי למשה, ולא מוסיף משה איזה ציווי שם. ומה שכתוב בספר ויקרא, שזה בפרשה שלנו, זה מאוד אגבי. אז הוא, זה אחד מהדוגמאות שמהם הוא מראה שההוראות ועיקר התורה הייתה מסורה בעל פה. והתורה שבכתב היא רק חלק ממה שנמסר, והוא נמסר כתורה שבכתב, אבל רוב התורה ועיקרה של התורה היא בנויה ומבוססת על מסורת בעל פה. אז אני רציתי בנקודה הזאת לראות אותה ואיזה, לראות איך אני ראיתי אותה ואיזה סוגיה בקידושין בירושלמי, שמה במשנה ותחילת פרק ב' אומרת, האיש מקדש בו ובשלוחו. וגם על האישה כתוב, האישה מתקדשת בה ובשלוחה. כמדומה זה הלשון. ושואל הירושלמי, מניין ששלוחו של אדם כמותו? איש יכול לקדש גם שהוא מקדש אישה, וגם שהוא שולח מישהו, הוא אומר לו, תקדשי אישה זאת עבורי. אז זה הדין של המשנה. מאיפה אנחנו יודעים ששלוחו של אדם כמותו? אז אומר אמר רבי אלעזר, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הארבעים. מהפסוק שנאמר על קורבן פסח, ששחטו אותו כל קהל עדת ישראל. ושואל הירושלמי, וכי כולן שוחטין אותו, ולא אחד שהוא שוחט על ידי כולם. זה אחד ששוחט, זה לא שכולם שוחטים, ובפסוק כתוב שכולם שוחטים. אלא מכאן של שוחו של אדם כמותו, מכאן אני רואה שמה שעושה אחד עבור האחרים, זה נחשב כאילו הוא עשה, ולכן זה מתקיים מה שכתוב בפסוק, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל. עכשיו, השאלה היא, כמו שבלשון התלמוד, ארבח, ארבע צריך. מי אמר שגם בפסוק הזה זה לא כפשוטו, ששוחטים אותו כל אחד ואחד מהקהל? אז יכול להיות שיש כמה הסברים, אבל מה שאני הבנתי, זה שזה היה ידוע אצל עם ישראל, שלא שוחטים אותו כל אחד ואחד. זה היה ידוע, זה היה עובדה בשטח של היהדות, של היהודים, שאחד שוחט עבור השאר. אז אם כן, זה מסורת שכבר הייתה ידועה. ואם שמים מצד אחד מסורת זו, מצד שני את הפסוק בהכרח, שכל קהל עדת ישראל, זה אומר ששולחו של אדם כמותו. ומכוח זה, יכול להיות שהם יכולים להבין את היסוד הזה, שכשקוראים בתורה שמישהו עושה משהו, זה לא מחייב שהוא עם הגוף שלו יעשה את זה, אלא אם מישהו שלח מישהו לעשות משהו, גם זה נחשב. ולכן האיש מקדש בו ובשלוחו. עכשיו, למה האיש מקדש בו ובשלוחו זה לא היה ידוע ומוכר? אז יכול להיות שזה לא היה דבר שישו כל כך. אז לכן לא היה מסורת ברורה על דין כזה, עד שמהמשנה ידענו. מהמשנה אנחנו יודעים שהאיש מקדש בו ובשלוחו. ויכול להיות שגם התנה של המשנה למד את זה מקורבן פסח, או יכול להיות שלא.
התנה של המשנה לא למד את זה משם, פשוט הוא ידע במסורת שכשהתורה אומרת שמישהו יעשה משהו, זה לא מחייב שהוא עצמו יעשה את זה. אנחנו משחזרים את המסורת הזו על ידי שרואים את העובדה בקורבן פסח ומצד שני את הפסוק. אז המסקנה שאני מבין מכאן זה שהתורה, בין התורה שבכתב, בין התורה שבעל פה, לא נכתבה עבור בן אדם שהוא מגיע מאפס ורוצה לדעת מה זה היהדות, והוא ימצא את היהדות בספרים או במשניות. אלא להפך, החומש, החומשים, המשנה, היא נכתבה עבור בני אדם שהם כבר מקיימים את התורה, ורק בדברים שאינם ברורים כל כך, אז מגיע המשנה ואומרת, וככה גם ראיתי ברמב״ם לאחרונה, בפילוש המשנה של מנחות פרק ד', שהוא אומר שהמשנה, פרק ד' משנה א', אומר המשנה לא דיברה על הלכות ציצית ותפילין, ועל סדר התפילה, על הנוסח, כי המשנה זה לא סידור, זה הלשון זה. כי בטעם הדבר לדעתי פרסומה בזמן חיבור המשנה. וזה היו דברים מפורסמים אצל ההמון וגם כל שכן אצל היחידים, ולא נעלם מאף אחד. לכן ולפיכך לא היה מקום לדעתו לדבר בהם. אז זאת אומרת שהמשנה זה לא ספר שבא להזכיר דברים פשוטים שהם במסורת, אלא המשנה היא ספר עבור בני המסורת. אז זה היה דבר שחשבתי לשתף. שבת שלום ותודה רבה על הזכות שניתן לי לשתף את זה לבני החבורה.